וושינגטון וויזרדס מפטרת את טומי שפרד, הג'י-אם שלה, במהלך ארבעת השנים האחרונות, לאחר שלא הצליחה להגיע בשנתיים האחרונות לפלייאוף, נכשלה בבחירות דראפט, בפיתוח שחקנים ובכל כך הרבה דברים במהלך השנים האחרונות, כולנו יודעים, כולנו גם עוקבים. שעכשיו השאלה המתבקשת היא, מה הלאה? כי הרי בסופו של דבר טומי הוא זה שבחר את דני בבחירה התשיעית בדראפט 2020, הוא זה שבחר את הצ'ימורה, הוא זה שבחר את ג'וני דייוויס, הוא זה שבחר את קיספרד, הוא זה שהאריך חוזה לברדלי ביל, והוא זה שהיה אחראי על כל ההחלטות בשנים האחרונות, והפיתורים שלו בעצם אומרים שהוויזרדס הולכים לכיוון שונה לחלוטין. איזה כיוון זה? אנחנו באמת לא יכולים לדעת. הסיבה היא שהג'נרל מנג'ר שיגיע במקומו, יהיה לו איזושהי אג'נדה שונה, יהיה לו איזושהי תפיסה לגבי הבנייה של הקבוצה, וזה אומר גם שהוויזרדס לא בהכרח הולכים לכיוון של החתמה על חוזה מחדש של קייל קוזמה ושל פורזינגיס, וזה אומר שהכל על השולחן. יכול להיות שהם ילכו למהלך של בנייה מחדש, יכול להיות שהם ילכו למהלך שבו ממשיכים לנסות לנצח כאן ועכשיו, אולי עם קוזמה ופורזינגיס, ואולי בלעדיהם. ואם להגיד את האמת, אני אפילו מופתע שזה לא קרה קצת מוקדם יותר, כי אני הייתי בטוח שאו טומי שפרד או וסנסל הולכים לשלם את המחיר על הכישלון במהלך העונה הזאת, או שניהם ביחד. עכשיו, ההנהלה הוציאה כבר הודעה שווסנסל ימשיך לקראת העונה הבאה ומאמינים בו, למרות שבשנתיים האחרונות הוא לא הצליח להוביל את הקבוצה לפלייאוף. והנה, יש לנו מי שישלם את המחיר, וטומי שפרד הולך הביתה. עכשיו, מה זה אומר מבחינתו של דני בשורה התחתונה, בטווח הקצר ובטווח הארוך? קודם כל צריך לזכור, טומי שפרד הוא זה שבחר את דני בדראפט. ברגע שג'י-אם בוחר שחקן מסוים בדראפט, הוא באיזשהו מקום מושקע בו. זאת אומרת, הוא רוצה שהשחקן הזה יצליח, כדי שיגידו, זאת בחירה מצוינת של הג'י-אם שמצא אותו והביא אותו בבחירה מספר X בדראפט. ובמקרה הזה, הוא כן נתן לדני את הבמה וכן נתן לדני את הדקות, במיוחד בעונה האחרונה, אחרי הטרייד עם הצ'ימורה. הוא טען שהטרייד עם הצ'ימורה היה בשביל לפנות מקום לדני. אני לא בטוח שזה בדיוק הסיפור, אני חושב שזה יותר היה בגלל שלא הצליחו להגיע להבנות עם הצ'ימורה על הערכת חוזה, ונתנו את המקום לדני על הדרך, וניסו לממש את העסקה איתו, כי לא היה להם את הכסף להחתים את הצ'ימורה בסוף העונה, יחד עם קוזמה ויחד עם פורזינגיס. אז המשמעות בטווח הקרוב, מבחינתו של דני, שזמין להערכת חוזה יחד עם הוויזרדס עד לתחילת נובמבר, זה שרוב הסיכויים שהג'י-אם החדש לא יהיה מושקע בו, וכנראה לא יציע לו כמות גדולה של כסף עד לתחילת נובמבר, אלא אם כן הוא באמת מכיר אותו מלפני כן ומאמין בו מאוד ובפוטנציאל שלו. סבירות נמוכה שזה המקרה, שאומר שבשורה התחתונה דני נכנס לשנת חוזה, שנה סופר חשובה לקריירה שלו, ושנה שתכריע איפה הוא ימשיך ואיך הוא ימשיך לקראת השנים הבאות ב-NBA. אם צריך לקמת את זה לפרקטיקה, דני הוא כבר לא בין טיפוחיו של אף אחד, אין אף אחד שמושקע בו, וגם הוויזרדס כרגע לא באמת מושקעת בו ברמה שהיא אומרת, אוקיי, אנחנו נעשה הכל בשביל לפתח אותו. אם הוא לא יספק תוצאות בטווח המיידי, כנראה שהוא יועבר בטרייד ולא יוצא לו חוזה חדש, וגם אם יוצא לו חוזה, זה לא איזשהו חוזה גדול. וב-NBA צריך לזכור שהחוזה של השחקנים בדרך כלל מעיד על המוניטין שלהם ועל כמה מגיע להם גם את הכדור. זה מאוד מאוד חשוב. בגלל זה אתם רואים שברדלי ביל, יהיה יעיל או לא יהיה יעיל, הוא שחקן שמקבל את החוזה מקסימום, הוא השחקן של המועדון, והוא זה שיקבל את הכדור פחות או יותר מתי שהוא רוצה בכל שלב המשחק. כי החוזה שלך זה המוניטין שלך. אם יש לך חוזה של שחקן משלים, נדיר מאוד שאתה תקבל רול של שחקן מרכזי. עכשיו צריך לזכור שגם טומי שפרד היה זה שעל פניו היה לו יחסים טובים עם פורזינגיס, עם קוזמה, והוא זה שדיבר על כך שהוא רוצה להחזיר אותם. יכול מאוד להיות שפורזינגיס וקוזמה כן יחזרו, כי אף קבוצה אחרת לא תיתן להם את כמות הכסף שוושינגטון מוכנה לתת להם, והם כן ירצו לחזור גם אם זה אומר לסיין אנד טרייד. אבל זה כבר החלטה של הג'נרל מנג'ר הבא. השאלה היא מי הוא יהיה ומה האג'נדה של הקבוצה לקראת השנים הבאות. כי אם האג'נדה היא בנייה מחדש, יכול להיות שזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לדני מצד אחד, כי אז יש להם כבר את וסנסל ג'וניור שכבר מכיר ויודע מה דני יכול לתת, גם בחלק ההגנתי, גם בחלק פליימייקינג, ויכול מאוד להיות שהם כן יבנו עליו לקראת השנים הבאות. זה במצב שבו הוויזרדס הולכים לבנייה מחדש כרגע, אבל במצב שבו הם אומרים אנחנו הולכים לנצח כאן ועכשיו, יכול מאוד להיות שהדבר הכי טוב לדני יהיה לעבור בטרייד, כי כבר אין הבדל כרגע בין להישאר בוויזרדס תחת GM חדש לבין לעבור לקבוצה אחרת. כל הנרטיב של הקבוצה בחרה אותו, הקבוצה מושקעת בו, היא בחרה אותו בדראפט, כבר די נעלם ודי ירד מהפרק. דני כבר יהיה בין 23 בעונה הבאה, וזה הזמן להתחיל לספק קבלות עבור עצמו ועבור הקבוצה שלו, כי בשורה התחתונה ככה הוא יימדד וככה הוא יקבל את החוזה הבא שלו, בין אם זה בוויזרדס, בין אם זה במקום אחר. ככה או ככה, יהיה מאוד מאוד מעניין בימים הקרובים לראות מה קורה, או בשבועות הקרובים לראות את מי הוויזרדס מביאים במקום. ודווקא העובדה שווסנסל ג'וניור נשאר בתפקיד שלו, זו עובדה שכרגע מעודדת אותי. אני יודע שלא הרבה אוהבים אותו, כרגע זאת עובדה שמאוד מעודדת אותי, כי מאמן אחר שיגיע לסיטואציה הזאת עם קומו של ווס אנסל, יכול להיות שהיה דוחק את דני החוצה עוד הרבה לפני שהג'י-אם ידחוק אותו. ולכן אני בינתיים עוד לא ממהר להגיב, לא לטובה ולא לרעה, אבל זה מבחינתי שני הקצוות שאפשר ללכת אליהם אחרי הפיתורים של שפרד.